בסוף שנות ה-70 העלתה מריל לדרמן יוקליס את המיצג חלומות מקווה. זו הייתה אחת העבודות היחידות באותה תקופה שהראו חיבור חיובי בין פמיניזם להלכה היהודית. הפעם הראשונה שבה הוצג המיצג הייתה בשנת 1977 בגלריה בניו יורק. במהלך המיצג הקריאה לדרמן יוקליס טקסט שכתבה, ובמקביל פרסה סדין לבן והתכסתה בו. בפעם השנייה שבה הוצג, בשנת 1978, הקריאה לדרמן יוקליס את אותו הטקסט, כשהיא מכוסה בסדין על גדות הנהר הדסון. בטקסט היא תיארה באופן מדוקדק כיצד בונים מקווה, והוסיפה תיאור של החוויות האישיות מרוממות הנפש שלה במהלך ההכנות לטבילה ובטבילה עצמה. בתחילת המיצג היא הכריזה: אחיותיי, בעת חדשה זו עבור כולנו, הגיע הזמן לספר לכן מעט על עניינים סודיים אלה. אחר כך היא היללה את הטבילה במקווה. אם גן העדן הוא מעונם של חיי הנצח, המקווה הוא אחד החדרים בגן העדן. במהלך המיצג היא תיארה באופן מפורט את ההכנות לטבילה כפולחן שמחבר את האישה לעצמה. היא הראתה גם את הצדדים הביצועיים של הטבילה, והציגה אותה כפולחן בעל מאפיינים אירוטיים. היא הולכת למקווה בעדנה הבאה מאהבה מתמשכת. מי המקווה מגיעים עד מעל לשדיה כשהיא עומדת. למים יש כוח. היא דוחפת בהתנגדות בעודה יורדת במדרגות. כשהיא עוזבת, נדמה כי המים דוחפים אותה ברכות בחזרה לחיק העולם. מדובר בסוד בין מושא אהבתה לבין עצמה. המיצג הסתיים באקט מדיטטיבי, שבו היא חזרה על המילים "תבלי שוב" 210 פעמים, כמספר הפעמים שטבלה במקווה במהלך שנות הפוריות שלה. חלומות מקווה היה שיר הלל למקווה ולטבילה בו. לדרמן יוקליס אמנם הציגה את הטבילה כפעולה אישית ואינטימית, אבל היא גם קראה לאחיותיה בעת חדשה זו לבחור בחיים, כלשונה, ולהיוולד מחדש כנשים פמיניסטיות ויהודיות. מאוחר יותר, בשנת 1986, הציגה לדרמן יוקליס יצירת אומנות נוספת, הפעם בדמות מיצב של מקווה טהרה שבנתה במוזיאון היהודי בניו יורק. המיצב עסק במבנה של המקווה ובחוויית המעבר שהוא מכוון לייצר. אל מבנה המקווה הזה מוליך גרם מדרגות משונה. כל מדרגה בו פונה לכיוון אחר, זאת כדי לבטא את הרעיון שההליכה למקווה היא מעבר ממצב נפשי ותודעתי אחד למצב נפשי ותודעתי אחר. היא הסבירה שבתהליך הזה, הטובלת חייבת לבחור באופן מודע לעבור ממצב למצב בכל צעד שהיא צועדת לקראת הטבילה. הטענה שלה הייתה שבבסיס החשיבה היהודית עומדות הטרנספורמציה והלידה המחזורית מחדש. גם כאן לדרמן יוקליס הציגה את הטבילה כאקט של בריאה מחדש, וחיברה בין פולחני נשים בעולם היהודי לתודעתה הפמיניסטית.